שום דבר, אז מה קורה? מה אנחנו עושים? עגל בטבור. את מתרגשת? לא. אז יפה, אני הכי סגר את העונה. אז אנחנו נעבור את זה מה, דרמה קווין? כן. לא מתרגשת ודרמה קווין. פוש מתחילים. אני עדיין לא עושה לך כלום, אני רק תופס, בסדר? אבל זה כואב, נכון? לא כואב שום דבר, תרפי את הבטן שלך. תרפי. זה אני כואב, לא עושה, זה קצת לא נעים. זה קצת לא נעים. את רוקדת? תנשמי. אני עוד לא עושה לך שום דבר. בסדר? אמא, לא בא לי, לא משנה. אני מבטיח לך, אני רק אביקון. אני רק אביקון. לא בא לי, את רוקדת? לא בא לי. תנשמי. זה כואב לי. נתי, תחזיק לי את היד. בקטנה. בואי תראי, בואי תראי. אמא, לא. תחזירי את היד, אל תזוזי. תוך שנייה שתחזיר. אל תזוזי לו. אל תזוזי לו. אבל תזיזי את הידיים, אל למה? תזוזי לו. עצור. אל תזוזי. אבל אני עדיין לא עושה לך. מפחדת. אני אהיה רק בעיקון, מבטיח לך. אני רק בעיקון. אני מפחדת. ממה? דרגוס. קטן עלייך, מה מה קשור טרגוס? יאללה, נו. תתנהגי באותו דבר. דרגוס. זה אותו דבר, דרגוס זה זה לא גם כואב. מחט. דרגוס זה לא כואב. טוב, דרגוס, אין בעיה, דרגוס. יש. כלום. או, את מתנהגת יפה מאוד. את תראי שאת לא תרגישי שום דבר, את עובדת את זה כמו גדולה. זה כואב? לא כואב שום דבר, אני לא עושה כלום, תסתכלי על אבא. תסתכלי אני עליי. לא עושה כלום. תסתכלי אני אהיה רק בעיקון. רק תסתכלי עליי. בעיקון, מבטיח תסתכלי עליי. לך. תסתכלי עליי. אני רק בעיקון, אני רק לא עושה, אני רק בעיקון. תראי. אני רק בעיקון. זהו. איזה דרמה קווין. בואי תראי את הדרמה. אמא, יש לי רגע, קושקוש, בואי. אבל אני עוד לא עושה לך כלום. איזה דרמטי. אני עכשיו רק סוגר. אני רק סוגר. סיימתי. אתה מכאיב לי. אבל אני לא עושה לך כלום, אני רק סוגר לך, הגזמת. זהו. בואי תראי. נו, כאב לך? לא. לא, כן. דרמה קווין.